תודה רבה. הנה אביב לוי, עיתונאי סביבה, שלום, בוקר טוב. אהלן, אהלן. תראו, אני לא מכיר את המחקר הזה, אבל אני עמום מזה שמצאו 189 גברים אמריקאים בריאים להיות פיסקל. זה הישג. הוויכוח הזה בין בעד ונגד חלב, אגב, לדעתי זה הוויכוח הכי טעון, הכי יצרי בעולם המדע כבר המון שנים. מצד אחד תעשיית החלב שדוחפת 3 מוצרים ביום, מהצד השני הגישות האלטרנטיביות, צין וכן הלאה, שאומרת זה האסון הגדול בעצם התזונתי ביותר. ואני רק רוצה להגיד שיש אישה בשם פרופסור מריו נסל, שהיא נחשבת לגורו תזונה באמריקה, כתבה ספר בשם מה לאכול, מרצה בכירה באוניברסיטאות, והיא בדקה את המוצרים על המדף, ניתחה את כל המחקרים בעד ונגד החלב, ובסוף אמרה, אני חוששת שגם אלה וגם אלה יגזימו, חלב הוא רק חלב. זה גם אפשרות. דרך אחת לתאר את זה, כן. כן, עכשיו, בהקשר הזה אבל ממש... אבל עם קשר או בלי קשר. בהמשך אלגנטי, תשמעו, אני הרגשתי השבוע אידיוט, כי בהמון זמן, אני הפסקתי לצרוך חלב ומוצריו, ויותר מסיבות קרוניות של היחס במשקים לבעלי החיים מאשר מסיבה בריאותית. כן, זה כבר עברתי את השלב הזה בחיי. ואני מזמין, אם אני יושב בקפה, אני מזמין קפה על סויה, על חלב סויה, וזה טעים לי ועל הכיפק. ויש את הדבר הקבוע הזה שהמלצרית אומרת לך, זה כרוך בתוספת תשלום, 3 שקלים. ולקחתי את זה כאילו, כמו תורה מסיני, כן, חלב סויה קצת יותר יקר, אז למה לא? ואז פנתה אלינו למערכת של יהיה בסדר בגלץ, בחורה נחמדה בשם דפנה, ואמרה, אני בכלל רגישה ללקטוז, אני לא יכולה לשתות חלב. והדבר הזה מטריף אותי. א', למי שיש לו הרבה פגישות ונמצא בבתי קפה, זה מצטבר להרבה כסף. וב', היא אומרת, ההפרש, ושאלת קודם את פאולה מה ההפרש, אז חלב סויה היום אפשר להשיג, בדקתי, גם ויינט עשו סקר שוק בין הרבה, כל הרשתות בארץ לא מזמן, אפשר להשיג ב-8-9 שקלים כבר קרטון של ליטר חלב סויה. הפער הוא שקלים ספורים. אם אתה מחלק את זה במספר כוסות הקפה שמכינים מליטר, אתה מגלה, אז זהו, אז יש פה ויכוח בין אנשים בתעשייה לבין זה, גג שקל אני אומר, גג לכוס, לא, לכל ה... כן, בחלוקה לכוס, גג הפער הוא שקל בין החלב הזה, איך נהיה מזה 3 שקלים? אני רוצה לומר לכם שבתוכנית שלנו עלתה לשידור, המנהלת של קפה תולעת ספרים בתל אביב, אמרה, אל תאמינו לכולם, זה יוצא 10 אגורות בודדות, ויש כבר בתי קפה ורשתות שלוקחים את זה על עצמם, ארומה ישראל, שזה ארומה בכל הארץ, לא הסניפים בתל אביב, שזה רשת נפרדת, הודיעו שמשיקים בעוד שבוע, שבועיים תפריט חדש, לא ייקחו אפילו אגורה נוספת על חלב סויה, על קפה על סויה. 3 שקלים. וזהו, אז התחיל גם בעקבות זה, התחיל ממש קמפיין פייסבוקי אינטרנטי, אורי שביט, שאני חושב שאתם מכירים אותה מאתר טבעוניות נהנות יותר, יש שם רשימה מפורטת של כל הרשתות ובתי הקפה שלא לוקחים תוספת מחיר כל יום, שותים מרחבי הארץ, מוסיפים עוד קפה ועוד קפה, והנה דוגמה לחרם צרכנים קטן ויעיל שאפשר לעשות בלי להפסיק לצרוך מוצר. תארו לכם שברשת אחת לחם היה, אותו לחם היה עולה X, ברשת השנייה X+3, איפה הייתם קונים אותו? מה זה תארו לכם? זה על בסיס... כן, אבל הנה דוגמה למוצר שהמחיר שלו לא אחיד ולא צריך להפסיק לצרוך אותו, אלא להעביר את המסר. אני חושב שמהר מאוד הדבר הזה יקרה, וזה נשמע קטן, כאילו רק 3 שקלים, יש פה גם עניין עקרוני. מה שהכי מדהים לסיום העניין הזה, שאותה מנהלת תולעת ספרים אמרה, שאצלם 30-40% מכוסות הקפה שיוצאות מהמטבח זה על סויה. זאת אומרת, גם הטבעונים וגם הרגישים ללקטוז, זה כבר אוכלוסייה מאוד גדולה. בדרך אגב, אין תמחור שונה אם אתה מבקש קפה ללא חלב. אני מבקש ללא חלב, לא מורידים לי במחיר אגורה. וואלה. זה גם מעניין. תענו לה כוס קפה שרק התוספת חלב היא 3 שקלים, זה מטורף, אבל כן, אוקיי. דיברנו בעבר פה על מאבק נגד ההכנסה של מרוצי סוסים מסחרים בישראל, שמנהלת עמותת הכל חי. מזמן לא היה לכם אתגר יורובסקי, צריך להגיד, והוא שולח ביוטיוב מסר לעם ישראל ולמקבלי ההחלטות בישראל, מה יש לו לומר בעניין הזה. The horse racing industry is not about fancy hats and mingling with high society types. The techniques used to dominate horses are vile. The word breaking, as in breaking a horse, should give you a clue about the inherent abusive nature of this industry. When breaking, all horses are locked into a small area and hit with whips and ropes until they submit to their human captors. Then metal bits are forced into their mouth to control their every movement. And when the whip is used or threatened to be used during the race, I'm not sure how any rational individual can claim that horses aren't being forced to run under the threat of punishment.
איך זה עדיין בדיון, אני לא מבינה. איך לא סגרו את הנושא הזה כבר מזמן? או לחילופין, פתחו גם עוד הצעה לקרבות תרנגולות, כלבים, הפכו אותם לחקורים. לא, באמת. קרבות כלבים לצערי יש בשפע בישראל, רק לא באופן ממוסד ולא באישור המדינה. כי גם, בוא נדע על האמת, כובעים יפים והיי סוסייטי, אין יותר מדי פה בארץ בכל מקרה. אז מה זה משאיר ממרוצי הסוסים? כסף. וזה הסיבה, התשובה גם לשאלה שלך, איך זה שעוד לא סגרו את הנושא הזה. תראו, אנחנו מדברים הרבה על ההתקדמות של תא המחזור, וגלעד ארדן במשרד להגנת הסביבה הסבירו על מהפכת הפסולת, וזה אחלה, 10 פחים במטבח, מפרידים כל קליפת בננה ל8 חלקים, וזה מצוין. מה שאותי מטריף זה שבאותו זמן המדינה מלאה זבל בחוץ, בשטחים פתוחים, בשדות, בנחלים, בעורף של חוף הים. חבר'ה, חקלאים, אזור כפר דניאל, אזור בן שמן, שלחו לי את הדבר הזה, תראו מה קורה בפעתי החלקות שלהם. תן לי לרחש, זה לא ממויין מה שקורה. למה? להפך, תראה איזה מופרד, יש שם שפעי גישה. תראו, זה פשוט, זה לא איזה, אתה יודע, כמה קליפות עגבניה, כמה חתיכות עגבניה שמישהו זרק בשביל הדרך, פשוט מזבלה, מאולתרת, שעשרות מסעיות מובילות, זה בעיקר פסולת בניין, אבל לא רק, ג'יפה מכל הסוג, אגב, אני מקבל כאלה מכל הארץ, הבאתי לכם את זה כדגימה, זה מתסכל, זה מקומם, זה שילוב גם של העם שאנחנו מה לעשות, וגם של זה שהרשויות, בעיקר שזה בשטחים פתוחים שאין להם אבא ואמא מיידיים, אז הרשות המקומית מפילה את זה על המשרד להגנת הסביבה, והמשטרה הירוקה על הכחולה, ואין בעל בית, וככה זה נראה וזה. ואחר כך שבאים בטענות ואומרים שהנוער של היום לא יוצא לשחק בחוץ, כי זה מה שמחכה לו בחוץ. אז זהו, הפחים בבית אנחנו מסדרים אותם, אבל מה עם הפח הגדול שבחוץ? אביב, תודה רבה. תודה רבה. פרסומות, ואז...